קנינו כזה, ותראו, הנה זה הרטבים החריפים. המים אחד בטעם נראה לי יופי, אחד החריף. זה החריף. אבא שלנו נראה לי אמר. יאללה, רתחנו את המים כי זה לקח טיפה זמן. יאללה, תוציא. אבא, בוא תוסיף. הנה, אנחנו הולכים לשים מזה טיפה. מזה ממש טיפה. אבל מזה הרבה. אבל קודם כל בלי, ואז. יאללה, הנה. שמים לשם. יאללה, בוא ניקח כזה, טיפה נסי. רומי, תחזיקה לי. לא משנה, לא. הנה, הוא מפרק את זה. בוא נראה מלמעלה. מפרק. כל כאן נתפרק. זהו. אבא, לא תכניס. הנה. זה עכשיו הולך צריך לערבב. לערבב קודם. אני. מביאים חכי. רומי, אל תערבב. רומי, אני אשים את התבלין. תרזיק. טוב, אני שם את התבלין. ממש טיפה ועם החריף נחשוב. קודם כל ניתן בלי החריף. יאללה, אני שמה. זהו. עכשיו אני אשים אותו. לא, עכשיו תשימי רומי. עוד טיפה, תשימי עוד טיפה. עכשיו רומי תעשי. אני אעביר. הנה, תראו. עוד מעט תשים עכשיו את גם אבא החריף. ישים. די! לא יהיה לזה טעם, צריך לתת קצת טעם. כשזה יהיה מוכן אצל לכם. לא. הנה, יאללה, מוצאים את זה ומסכים את זה כמה. תחזיק אבל חזק. תניחי את זה. הנה, זה טיפה אבל. הנה, כל העוף יצא. תחלק את זה ולרום מסובב וסובב. מה? זה לא הגיוני. זה כזה טיפה אבל. אוי, זה חם. אני לא יכולה לגעת. טוב, עכשיו נשיקי. עדיין לא שמנו את הרוטב? וזה עדיין. נשיקי, אבל אתם בואיתם קודם כל. קודם כל בלי. תודה. יאללה, כשניתן נעדכן. יש כאן ממש טיפה. תגידי, זה דביקי. יאללה. זה ארוך, תראי. לא עושה. תראי לאמא שלי. לא עושה הרבה. על החיפה על המתק. טעמתי, יאללה. כשנשים את החריף עכשיו. טוב, נמשיך בסרטון הבא.